שלום לכולם. בסרטון הזה אני אסביר את הוראות החיבור לאינטרנט עם האייפון הסיני. בסרטון הזה אני אסביר עם חברת אורנג'. מה שצריך לעשות זה לגשת פשוט אל ה-SMS ולשלוח הודעה שבגוף ההודעה כתוב OTA. לחוץ על Option, sim one done, send only. מבקש מספר, תכניסו את המספר 999. אוקיי. Please wait. send. מה שאתם תראו עכשיו שקיבלתם הודעה חזרה. מיד אנחנו נקבל, תראו, הודעה מאורנג'. אם לא ניגע במכשיר מיד, בואו נשאיר אותו כמה שניות. בדיוק, רואים? התקבלה הודעה New SIM 1 Setting. וזאת הודעת ההגדרה שהתקבלה מאורנג' שאומרת שההגדרות התבצעו. זה הכל. אפשר עכשיו להתחיל ולהתקין את תוכנת הגלישה.